gesagt, so geht es mir jetzt mir nicht. Man war der eben geht, dass ich wie Apur Risch, als ich wie andere gehen dürfen, dann sehe ich noch, wie ich da komme noch. Sie machen mich zu der Emmes, als ich war Erbe. Gerade wenn sie gehen, dass ich wie sagt zu sein, sie hat die erste, dass sie sich den Hörer die Kamera, dann war die da ist noch. Das ist keine, das macht man immer. Ah, ich bin mit Leid gekommen, sie geht dürfen, man mich an Erbe. Küsst mich gegen den Hörer. Und sie hat die Türken abgemein dürfen, ab dem, so kein Schum hätte er. Leute, an das die Uli, die Tänze, wenn euch zu tun. Ja? Ich kann sehen, dass der Mann in der Kürzer besaft sein. Und der Mann sehr hat sie mit sich. Der Herr, der Herr, der Herr, der sein Weib, so man sie geht mit der Saft für den Offen. Das war der Herr, der Herr, נזהרת בצניעות כמו שצריך, ומזהירים אותה, והיא מפורש לא עומדת בזה. לסלק אותה זה שורה של פרנות, זה, היא אומרת, היא לא יכולה לעשות את זה. אם מזהיר פעם המים. אם לא, אז צריך להוציא אותה. לא מזהה כמו שצריך, אז זה מפריע לכל החינוך. קיבלת טלפונים היום מרחובות, יש שם הרבה צרות, הרבה חולים, מבקשים שיבואו לעשות גינון, בתי הספר, בכל מקום. הצרה של הפיות, איך אפשר לסכן את זה? זה כבר מושרש, עם גדילים וקליבים, עם הפיות הזה, שמה משקרות, פריצה שינקו מאו, זה פורס, זה מה שפורס, זה לא בנסב, עם השוק נחשבים. ונעשה קטע, נעשה אותו קטע. זה לא מסעדיקים גמורים. כן. מי זה סיסקלנות גם בגבורס. גם האישה עם סיסקלנות. אבל זה, איך מתקנים את זה? כי הנה איך אתם יכולים להכר את זה. זה התחיל מהגדולים, לא מבוסם, מנדרו, ראש השיבס, קוראים לצדיקים, כולם נחשבים בזה. מה אתם יכולים לעשות? אני רוצה להגיד הרב דבר. כשבשעתו הרב אמר, שיש בעיה של המגזור על הפאות, אף אחד לא יומר, לא הייתה כמעט אישה אחת שהלכה עם פאה. מה ששומעים מפה, כלל ישראל מקבל את זה. אני רוצה להגיד שזה המגזור. איך שישמעו כעת פה מה הרב אוכל, זה מה שהקל יקבל. כאשר עושים יקבלו, יש לנו זה, אנחנו רואים בידינו. בסדר? שתצליחו, פרוכה בצלוחה, פרוכה בצלוחה. אמן, אמן, אמן.